שני, ילדה שגרה עם אמא בארץ רחוקה רחוקה, מעבר לאגמים ולהרים, לגבעות ועמקים, מקום שנקרא לו רמת גן. ובמקום הזה הילדה ואמא גרו לבדן בבית קטן במעבה היער. הן היו עניות מאוד ולא היה להם מה לאכול. מי שם? אמא, רק אני המקרקרת, אני רעבה. ילדה מסכנה. רק עוד בת 7, ואת עולה לכיתה א', רצה לאכול. אין לנו כלום במזווה. מה נעשה? מי שם? עוד פעם מישהו דופק בדלת? אני רעבה, אמא, זה הפתק שלי. גם אני רעבה. ואני עוד לא הספקתי לספור לך את הקלמר לבית ספר. ואני כבר נופלת מהרגליים. את יודעת מה נעשה? אולי תצאי ליער. תצאי לי קצת, תמצאי לנו איזה חובזה, איזה גרגירן מצוי, טוב? אני אשאר לפתור לך כאן, בשארית כוחותיי. יצאה ילדה אל היער, חלשה ורעבה, ללקט ולמצוא לה ולאמה מזון לארוחת הערב. אוי, אני כל כך רעבה. הלוואי. אם היה לי רק איזה מרק. איזה קוסקוס וירק. מה את עושה? אני עולה לכיתה א', ואני מחפשת... אולי נאכל אותה ודי. אני בעצמי מחפשת אוכל. הנה אוכל! אוכל זה לא מה שהיה פעם. באת למקום הנכון, אין פה כלום לאכול. קשה מאוד להשיג אותו היום. אנחנו זאת, אתם יודעות איפה? אנחנו לא אכלנו כבר שבוע בערך. לפחות 20 דקות אני מתה. אני חושבת שננשנש אותה ויאללה. אולי יש לי קינים. כן, קינים? קינים רוצה קצת, יש לי קינים? אולי הקוסמת הזקנה שנמצאת מעבר אין שלה ואין קוסמת. למה גילית לה? היא מגלה. היא תוכל לעזור לך. היא לא תוכל לעזור לך. היא תוכל. היא נמלה. היא לא קוסמת. אין קוסמת. מלאכת. מה את מסתכלת לכל דבר? איך אנחנו נדע? היא תעזור לך. היא תעזור לי? אוקיי. היא תעזור לי? אוקיי, הבנתי. גאון. אנחנו מוכנים לגלות לך איפה הקוסמת גרה. בתנאי שתשירי איתנו שיר. ותקחי, באמת, ותקחי את הגיטרה ממנה נורית. תנגני. אל תעלבי, את פשוט אני לא יודעת לנגן. אל תאמרי לי. את מנגנת פחות טוב. אבל התאמנו על זה. בסדר. טוב. מבטיחות? רגע, התאמנו. מבטיחות, בטח. התאמנו. כן. מי צריך כסף? יחד, תתחיל. 7:38 עוצרים לשקר, לקחת לחם מאפה שלא יצא להיקבר. את הכרטיס נשלם באשראי. סליחה, אני אומר לה, זה יצא יותר מדי.
הבא, את זאת אני יודע, שכבר אתמול לא עפיתי למפרע. תן לה לעבור לזומר, תן לה את כל מה שאין לה, את הקלמר והמפיק. תן לה לעלות לזומר, תן לה, זה כל מה שיש לה, מתוקים מהחיים. נורית, הלנה, סיגי, היה לנו כל כך נחמד, חבל שזה נגמר. קוראים בשם שלי, ללכת צריך, לך עכשיו לזומר, לסיומנטרי. זה המסלול, את זאת אני יודע, אבל בכל זאת משגע. תן לעלות לזומר, נגמרה ספירת העומר, מהלכים על החיים. תן לעלות לזומר, ממש רגע לבוקר, עם כל החברים. וגם אני שרתי יפה. תגידו ששם. שם. אל תקשיבי. לא, שם? כן, פה. תעלי. מעל הספארי זה שם. נכון. תראי אריה? היא תעזור לי. תודה. תבצעי אותה. אני מבקשת. הסתלקו להם יצורי היער ונעלמו. המשיכה הילדה לבדה בדרכה אל הקוסמת הזקנה. הלכה לה ביער, הלכה והלכה, עד שלפתע ראתה בית קטן במעלה גבעה ירוקה. טיפסה הילדה על הגבעה, ניגשה אל הבית ודפקה בדלת. יבוא. שלום. אוי, איזה ילדה חמודה. רוצה קצת קפה אולי? האמת היא שאני רוצה... אני רעבה. יש לך, אמרו לי שאולי את יכולה לעזור. מה זה? עוד מישהו בא? לא, זה בטני המקרקרת, גברתי. בבקשה, אנחנו נורא רעבות. תשמעי, את קצת חיוורת. יכול להיות שיש לי משהו בשבילך. כן? נראה לי יש לי משהו בדיוק בשבילך. מוכנה? סיר? סיר, בוא. סיס של קסם, בוא. איזה שטויות. סיר לך. בוא, תקשיב לי. אני סיר, צריכה בוא. אוכל, לא סיר. אוי, תקשיבי, זה סיר. סיר לך. זה סיר, משהו, חבל על הזמן, קצת רגזן, אבל חבל על הזמן. לוחצים בו על הכפתור ואז. זה סיר של כסף. את אומרת לו סיר בשל, הוא מבשל. בסדר? אבל יש משהו חשוב מאוד. למה אתה עושה ככה? ילדה, מה קרה? אם את רוצה שהוא יעצור, את אומרת לו סיר עצור. בסדר? סיר עצור. תשמרי את זה בסוף, טוב? זה סיר משהו חבל על הזמן, בומבה. את יכולה לקחת אותו. תודה. וללכת. תודה. יאללה לכת. תודה. יאללה ביי. סיר. לקחה הילדה את הסיר, צעדה את כל הדרך חזרה ביער, עד אשר שבה אל ביתה. איפה היית? אני חיכיתי לך מלא זמן. אמא, את לא יודעת מה היה לי. מה זה הדבר הזה? אמא, תקשיבי. מה זה הדבר הזה? את שלחת אותי ליער, נכון? נו. פגשתי יצורי יער. יצורי יער? את בסדר? הם עשו לך משהו? תקשיבי. נו. הגעתי לבית של הזקנה. כן. של הקוסמת. קוסמת? היה לי סיר. סיר קסם? מה זה סיר קסם? את לעולם לא תראו בי עוד. את מאמינה לי כל מיני שטויות, אין דברים כאלה, נו באמת, וזה תופס לי את כל הבית, אני לא יכולה לעשות... יושב באמצע הסלון. מה? אמא, כן. בואי ננסה. מה ננסה? מה צריך לעשות? מה נאכל? פסטה? בא לך פסטה? בטח שבא לי פסטה. טוב.
עם הפסטה? סיר בשל. מה זה? יואו! יש לנו פסטה! אני לא מאמינה! חמודה שלי, כל הכבוד! איזה רעבה, כל הכבוד, חמודה שלי! יואו, עכשיו לא נהיה רעבות יותר! נכון. איזה כיף! שמחו האם וביתה שמחה גדולה בסיר הפלא. יותר לא תהיינה רעבות. יום אחד הגיעה השעה ללכת לבית הספר, לכיתה א'. נרגשות ושמחות עמדו האם וביתה בפתח הבית. הנה חמודה שלי, הנה התיק שלה. חיסון, תביא יד אחת לפה. יד אחת לפה. שמתי לך את הקלמר בפנים. וגם... יופי, מאמי. יואו, היום הגדול הגיע. מתרגשת? מאוד, אמא, מאוד, מאוד. רגע, תעמדי שלי רגע, שאל תזיזי. היי, את הטלפון שלי! אמא, סלפי, סלפי. סלפי, רגע. אמא, תבואי את הטלפון! הולך בהצלחה. טוב, אני אחכה לך פה, תחזרי בצהריים ואני אכין לך משהו לאכול. זה נראה תודה, אמא. ביי, מאמי. ביי. נותרה האם לבדה וחשבה. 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 ואמרה. מה אני אכין לביתי לארוחת הצהריים כשתשוב מבית הספר? המבורגר! אולי אני אכין לה... עלה. עלה? המבורגר. אולי אכין לה עלה עם אורז ועדשים. כן, המבורגר. המבורגר. לא, אבל נגמרו לי העדשים. המבורגר. אולי אני אכין לה קוסקוס עם ירקות. לא, המבורגר. לא, נגמר לי הקוסקוס. אז תבקשי מהסיר. אולי אני אכין לה תפוחי אדמה. תבקשי מהסיר. יש לה סיר? צריך מבשל לבד, זה שיר כסף. אולי אני אבשל לה בסיר? היא אף פעם לא משתפת אותי, היא לא גילתה לי את המילים, אבל אני שמעתי אותה. אני שמעתי איך היא עשתה את זה, איך היא אמרה את זה. סיר? בשל לי בבקשה דייסה מתוקה. סיר בשל. סיר בשל. סיר בשל. זה עובד, הוא התחיל לבשל. מעולה. אני אוסיף קצת קלמון. קוקוס. בוא נטעם רגע. וואי, יצא מעולה! וואי, אתם חייבים לטעם! תטעמו! זה פשוט מדהים! הבייתה חידים, מה שאחר איזה מעולה! רעיון מצוין, רעיון מעולה. יופי, זהו שרשוק, מספיק, יש לנו מספיק דייסה. תודה! סיר? סיר, זהו, חמוד שלי, די! בואי, מה המילים? מישהו זוכר את המילים? מה מילים הכסף? מי זוכר את המילים? מה? סיר חמור! זה לא עובד, מה אתה אומר סיר חמור? מה המילים? מה? סיר תחזור! לא, זה לא תחזור, למה אתם אומרים? אוי ואי, אני לא יודעת מה. אוי אוי, יהיה פה ממש בלגן, נו, מה המילים? היא תעזרו לי! הסיר המשיך לבשל, המשיך והמשיך ולא עצר. עלה על גדות הסיר, גלש החוצה, עוד ועוד, מלוא המטבח, מלוא הבית, ויצא החוצה אל הרחוב. כל הדרך אל הבית הייתה מלאה ודייסה מתוקה. הכל פה נוזל! המצוקה הייתה גדולה, ואיש לא ידע מה לעשות. אמא, כמה? אני עבדתי סיר, עצור! אמא! מה יש לך? רק הסיר. השתגעת, אני משאירה אותה 5 דקות ותראי מה את עושה. זאת עליתי לכיתה א', אמא! אני לא יודעת מה לחזור. ילדה, את כל כך חכמה. אולי תראי לנו את הדרך לביתנו.
בדיוק, אני השארתי סיר בבית, אני לא מצליחה להגן, אבל דקות, אני יכולה לעזור. נראה לי שפשוט תצטרכו לאכול את דרככם בחזרה. מה נצטרך לעשות? לאכול את דרככם בחזרה! זה רעיון. היידה! וכך עשו. שלום. אמא שלי. שלי, אבל כן.